תודה רבה שנשארתם איתנו. כאמור, בשעות האחרונות עוד אינדיקציות, או לפחות איומים מצד איראן ומצד חיזבאללה. בלבנון חיזבאללה מפנה מפקדות, הזיז גם אמצעי לחימה, גם המיליציות באזור עיראק מאיימות עלינו. אבל מה כל זה עוזר לכם? מה תעשו עם כל המידע הזה? נדבר על מה שחשוב באמת, איך אתם אמורים להתנהל ברגע שהאירוע הזה נפתח. רון תומר, נשיא התאחדות התעשיינים, שלום. ערב טוב. איך אנחנו נערכים? קודם כל אנחנו ערוכים. מעולה, רון תומר, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. שלום בבניות ושיחזרו החטופים הבית. הכל מוכן, אוקיי. תראה, בסופו של יום הרי המפעלים שלנו, אביחי יודע את זה, והמפעלים באזור שלו, וכמובן שגם אחרים, עובדים כבר תחת 10 חודשים. זה ביזיון שלא יומן, ללא קשר למה יקרה עכשיו. אבל קורה ומגיעים בבוקר למפעל ועובדים, ומה שצריך להיות מיוצר. מיוצר, ונוסעים ועולים לכיוון קריית שמונה, עולים צומת כוח, צומת גומא תחת אש, ותאמין לי, מי שעושה את זה פעם בשבוע, פחד אלוהים, הם עושים את זה כל יום. אז אנחנו יודעים לעבוד תחת אש. יותר מזה, התארגנו מבחינת אנרגיה, התארגנו מבחינת חומרי גלם, התארגנו מבחינת הרבה דברים. דרך אגב, חלק מהמפעלים יתרו את אותם עובדים שיכולים לישון במפעל, מי שיש לו משפחות כמובן, עם ילדים לא וכך הלאה, כי יכול להיות שהכבישים יהיו סגורים. אבל זה כבר קורה, או שאמרו להם חברים תהיו ערוכים, יש סיכוי שתצטרכו לישון אי אפשר להתיש עד אין קץ, צריך לעשות את זה ברגע הנכון ונעשה את זה. אז אני אומר, תעשייה הישראלית הוכיחה ב10 שנים הזאת עמידות מאוד גדולה ותמשיך להוכיח, כמובן, תלוי בגודל האירוע, אם עכשיו לא יהיה לנו חשמל 10 ימים, זה לא יעזור שום דבר, אבל אני מאמין כן שאפשר, אבל אני חושב שזה לא הדיון. הדיון הוא איך אני מביא את הביטחון ליום שאחרי. הרי ראש עיריית קריית שמונה יגיד אותו דבר. למה אנחנו מחכים לתגובה? אנחנו צריכים להיות היוזמים. אתה לוקח אותנו לאירוע המקרו, אני בכל זאת רוצה להחזיר אותך למיקרו. זה גומר אותנו. ובעיקר, אתה יודע מה, יש לנו את הקטע הזה של נוגה, איך זה הולך להיראות? בואו נראה את זה ביחד. יש כאן קרקרים, יש כאן שיבולת שועל, חלבה, טחינה. זה אמור להספיק למשפחה בת 4 נפשות ל-72 שעות. נכון. ביום פקודה, כשאנחנו מקבלים, יהיה פה חלב שהוא חלב עמיד. אוקיי. ולחם, כן. ויש גם אוכל לתינוקות. לכל מארז זה מצטרף, כולל נייר טואלט. וואלה. זאת אומרת, זה רק חלק מהמארז. אז לא להתנפל על ניירות טואלט, זה לא תקופת הקורונה, לא לחסל את החיים. הכל בסדר. אז אני מנסה להבין, יהיו סניפים שלא משנה מה, יהיו המארזים האלה, יהיו בתוך הסניפים האלה, אתה בא קונה אחד כזה? נערך מראש, ויש סניפים עם מארזים, לזכותם ייאמר 50% מתוצרת הארץ, אבל עזוב, אריק, אנחנו לא רוצים לחיות על אוכל יבש. אנחנו רוצים לשמור על שגרת החיים שלנו. המפעלים יעבדו כדי שגם, כמובן, כל שנוכל לצאת מהבית לסופר, המדפים יהיו מלאים. יהיה גליץ' של כמה שעות פה ושם, אולי בגלל שרשראות האספקה, מדפים יהיו מלאים, תעשיית המזון שלנו, תעשיות אחרות, גם הביטחוניות שלנו, דרך אגב. תשמע, אני חייב להגיד לך ברשותכם, מלחמת לבנון השנייה, כולם הבטיחו הבטחות. אני ראיתי שאם לא היו לוקחים הארגונים הוולונטריים פיקוד, הם לא היו אוכלים. לא תושבי קריית שמונה וכל תושבי הצפון. וגם אז היו הבטחות, יהיו סניפים, יהיה פתוח. אני מדבר על כלל הארץ, אני מדבר על האספקות בכלל הארץ. יכול להיות שבמקום... ארגונים חרדים שעברו ממקלט למקלט וחילקו אוכל. אתה מדבר על חזית שזה אירוע בפני עצמו, אני מדבר על התושבים שמסתכלים לנו מכל הארץ. אנחנו מדברים על כל המדינה חזית. אז לא. אז אני אומר עוד פעם, אלא אם כן יהיה באמת אירוע אולטרה מז'ורי, אנחנו נדאג, המפעלים כמו שעובדים עד היום בקריית שמונה, כמו שעובדים בשלומי, כמו שעובדים במקומות אחרים, יעבדו, יספקו, יהיה עיכוב בהספקה, כי משאיות ייתקעו, אז יהיה 12 שעות מדף יהיה ריק, לא יהיה חוסר. לא יודע, זה נשמע סבבה, עד שזה מגיע לביצוע, תסלח, זה לא בגללך. בגלל אני רואה איך הכל מתנהל. אז שלומי, אני אגיד לך באחד, הייתה לנו קורונה, לא היה חסר פה כלום לעומת העולם, היה לנו הפתעה גדולה בדרום, האירוע המזעזע של 7 לאוקטובר, שרשרות האספקה לא נפגעו, למרות שחלק מהמפעלים שלנו יושבים על קו החזית שם. יש לי סיבות, כולל הערכות שעשינו בהתאחדות התעשיינים המפעלים שלנו, לחשוב שכמובן אם האירוע לא יהיה אולטרה גדול, אנחנו נדע לעמוד. תגיד, ומבחינת העובדים עצמם, מי יודע מי עובד חיוני, לא עובד חיוני, אתה חייב ללכת לעבודה. יודעים את זה כבר מזמן, ואמרת חלק יותר מזה, עשינו אנליזות כל המפעלים, מי עובדים שגם יכולים להשאיר אותם לישון, כי אולי דרכים יהיו סגורים. אז עוד פעם, יש לך ילדים קטנים, לא ניקח אותך מהם. אבל יש מספיק רווקים ואנשים מבוגרים שיכולים לעשות את זה. רק הדברים... תמיד דופקים את הרווקים, מה זה הדבר הזה? הדברים היחידים שהיו חסרים הדברים היחידים שהיו חסרים בקורונה זה מה שחסום ליבוא, זה היה עופות, היה ביצים, וזה היה גם אני חושב נייר טואלט. מה שחסום, מה זה לא חסר? אתמול אשתי הלכה לקצב, אין שום דבר, אבל אוקיי. זה גם הזמן. ועודנו מדברים רק מעדכן הזקה בסופה. ב-PKD יש הכל, כי כשכולם מתנפלים, תמיד לא יהיה לרגע, כי שום מערכת לא בנויה. אבל אתה אומר אין סיבה. לאורך זמן לא תהיה. בסדר גמור. טוב, בשעות האחרונות גם הדיווחים האלה לא מפסיקים לזרום, הזזת כוחות אמריקנים לאזורנו, האמריקאים כבר שלחו